חברים, תזיזו ידיים רגע, בבקשה. מסתכל פה על המכסה מנוע של האוטו. כן, מסתכל איזה משהו אחר. איפה אתה ששימון? שימון, שימון פה, רק הצד שלו נשרף. תראה, יצא בנס. תראה, סלקטיבי, אשכרה. שתיים כן, אחד לא. דווקא שני אלה. עוד הסרוכית למטה, של האוטו. כן, פה פוצץ. איפה? מסתכל זה, מה נפל לו על היום. מסתכל פה. דיברתי עם כולם, כולם בסדר, כל המערכות באוויר, עם כולם, אף אחד לא דיברתי, כולם דיברתי איתם. לא הורידו מערכות לאף אחד.